שלום, היום אנחנו משחקים ב-GTA עם אורי ורון, כאן הערוץ שלי. אורי חבר טוב שלי, זה יהיה גם הערוץ של אורי לפעמים, הוא ישתתף איתי. אני לא אעלה כל הזמן, זה לא וירטואלי כזה. אורי, תראה לצופים איך אתה הורג את השוטרים. לא אללה אכבר. אורי, אתה יכול להביא לי מתן לאייפון? כמה אחוז יש לך? 10. או מישהו אמר וואט דה פאק, וזה לא היה. תבקש מאחותי ספיר. אנחנו חוזרים עוד מעט. דקה חברים, 3, 2, 1. לא, רגע.